היצר הרע. היצר הרע רוצה תמיד להצית את האדם ממחשבתו. היצר הרע, התפקיד שלו זה להצית את האדם מהמחשבות שלו. להצית את האדם מהרצינות שלו, מהקדושה שלו, מהתורה שלו, מהאהבת אמת שלו, מהמאור פנים שלו. ואדם רוצה בקיר אתר ביעבון. אומר רש"י על המקום, אז פתאום מוצרה, בא אליה השטן, איך היא מתה? זה רש"י הביא את מדרש תנחומה. הביא מדרש תנחומה. מה עשה השטן? אמר לה, בואי תראי, הנה, יצחק אבינו, נתגלה לה בתמונות של מי? של יצחק. השטן נתגלה לה בתמונות של יצחק. ואמר לה, אבא רצה לעקוד אותי עכשיו, בהר המוריה, הייתי קשור בחבלים, ולקח את המאכלת, אם לא, מלאך השם שאומר לו, אברהם, אברהם, אל תשלח ידך אל ההר ואל תעשו מאומה, כי אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. אמא תדעי לך, שאם לא מלאך השם הייתי מת עכשיו. מיד ששמעה את זה, פרחה נשמתה, אומר רש"י. במדרש, בלידה בדרש. פרחה נשמתה. יורד אברהם אבינו, אחרי ניסיון קשה, זה אחד הניסיונות של אברהם אבינו גם. פה אברהם אבינו, אומרים הספרים הקדושים, יכל לכפור בכל. שומעים? אברהם אבינו יכל לכפור בכל חס ושלום, בכל מה שהוא בנה עד היום. ומה? הוא בא, עקד את מי? את יצחק אבינו. בהר המוריה, ניסיון הכי קשה, את בנך יחידך אשר אהבת. לוקח את הבן שהוא הכי אהב, הכי קשור אליו, לוקח אותו, מצווה ועושה את מצוות השם כהלכתה. ומה הוא רואה? אשתו מתה. תגידו לי, לא ניסיון מבהיל ונורא נורא עוד. ריבונו של עולם, הרגע עשיתי את מצוותך. מה השטן עשה? ניסה לבלבל את, כמובן שזה על פי הסוד, יש הסבר מבהיל, על פי הקבלה. מבהיל. אברהם אבינו הוא מבחינת חסד, הוא מבחינת חסד, מבחינת אמונה. שנאמר, אברהם אבינו, אברהם הוא אבי, הוא ייסד את האמונה בעולם. האמונה כידוע, כפי שאמרנו, נפתחו השמיים וירא מראות אלוקים. האדם הוא היה מבחינת אמונה, הוא מבחינת גייר את כל הגירים, שנאמר את הנפש אשר כתוב בחרן. עשה לכבוד בורא עולם, הפך עולמות. הפך עולמות לכבוד הקדוש ברוך הוא. נמרוד, אין נמרוד, שום דבר. כל מי שבא אליו לאוהל ברכת המזון. כולם מתחזקים, הוא עשה את אור התשובה. ומה קורה? הוא יורד מהר המוריה, הוא רואה את שרה מתה. השטן בלבל, מה השטן רצה לעשות? רצה מוריי ורבותיי קהל קדוש, לייאש את אברהם אבינו. מה אברהם אבינו עושה? לא מתייאש, ריבונו של עולם. ויספוד אברהם ולשרה ובוכה לה. בוכה לה מיד לאחר מכן, ריבונו של עולם, אתה גזרת, אין בעיות. אני עושה את רצונך יתברך. אברהם אבינו כאן יכל לכפור בכל. לא כופר השם, אתה נתת לי את הכוח, אתה תמשיך לתת לי את הכוח. אני עובד אותך השם יתברך. אני באמונה שלמה. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. אלוקינו לאברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. אלוהי אברהם הראשון, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. אברהם איש האמונה. היצר מוריי ורבותיי, הסית לאברהם אבינו את המחשבה. אברהם אבינו נשאר עם אמונה. אמונה קהל קדוש. מסופר על החפץ חיים. חפץ חיים, זכות להגן עלינו ועליכם. מסופר עליו. רבי ישראל מאיר הכהן, מרדין. הייתה לו נכדה מאוד מיוחדת. נכדה מאוד יקרה.
הנכדה הזאת באותו שנה התארצה. איך שהתארצה, הכינו את כל ההכנות לחתונה, בדיוק החפץ חיים היה כותב את חידושו על המשנה ברורה. משנה ברורה מה שאנחנו לומדים. משנה ברורה על מרן שולחן ערוך, בחלק ג' שבת. באותו זמן נפטרה לו נכדתו. איך שהתארצה ודרך אגב קיבלה מחלה קשה, נפטרה אחרי כמה שבועות. כל המשפחה בוכה, מה זה, אי אפשר. מה רוצה החפץ חיים הקדוש? נכנס לחדר. בכה, הנכדה שלו, בדיוק הוא הכין לה את החתונה, הכין לה את הכל. הכל היה מסודר. נפל עליו פריד חשכות. יש שרה, רצה לו לתת לו לכתוב את המשנה ברורה, חלק אחד מהמשנה ברורה. מה אתה חפץ חיים הקדוש? שימו לב למילים שלו. חפץ חיים. איי. צעק חפץ חיים. תדן. אני יודע מה רצונך. אני יודע שהשאיפות שלך והמטרות שלך זה לבלבל אותי ולעקור את רוחי כדי שלא אוכל להמשיך לכתוב את חיבורי על המשנה ברורה. והריני מצעיר ומודיע לך, אומר חפץ חיים. שומעים? בזמן קשה, מה זה עבד השם? מה זה עבד השם שרוצה לקחת לאדם את הארת פנים, רוצה לקחת לאדם את השמחה. אומר החפץ חיים, והריני מצעיר ומודיע לך שהדבר לא יעלה בידך, ודע ותדע שיתחדק ויתגבר ויסיים את חיבורים. באותה שנה סיים את כל החיבורים. סיים את כל החיבורים על המשנה ברורה. זה עבד השם. אדם שיודע איך לשלוט על עצמו, ויקום אברהם מעל פני מתו. קם מעל פני המת, קהל קדוש. קם מעל פני המת. פעם עוד סיפור על החפץ חיים, שנזכה ככה לקדש את שמו יתברך בעולמות. אי אפשר להפסיק עם החפץ חיים. שמעתי את הסיפור הזה, עוד יותר התעדתי. החפץ חיים היה לו מכולת אחת. במכולת הזאת, מוריי ורבותיי, הוא התפרנס. חכמי ישראל אז היו לומדים תורה כל היום, אבל היה להם משהו שהתפרנס את כלכלה. מתפרקלים. אז היה לו מכולת צנועה בעיר עדין. שם אשתו הייתה עובדת, והוא היה לומד תורה. והוא היה בא שעה, שעתיים ביום, לבדוק שהכל בסדר, והיה מסתכל כמו שצריך. אז מסופר על החפץ חיים. אשתו יום אחד אומרת לו, בעלי, אתה יודע שהעסק לא מאיר פנים. השם ירחם, המצב לא כל כך טוב. אמר לה חפץ חיים, נו, היא אומרת לו, ועכשיו כבר לא רוצים לרשום לנו לחם. הרופאים, המאפייה אומרת, תקשיבו, יש פה חוב גדול, תסיימו, אני אמשיך לרשום. אבל אין לנו כסף לחלקל את הבית, ברוך השם. אבל את הלחם לחודשים, עד היו לוקחים לחמים, שמים, נותנים כל חודש. עכשיו כבר אני לא יכולה. ואז הילדים אכלו ככה מרק דגים, בלי לחם, מרק בשר ככה עופות, בלי לחם. אין לחם. יכול לפחות בשר שיזין אותם. ואז החפץ חיים, זה סיפר הרב כהנמן זה מקים ישיבת פונוביץ'. הוא סיפר את זה בשם החתן של החפץ חיים. הוא סיפר ככה, החפץ חיים, עליו השלום, קראת את כל המהלך. והאישה מצד אחד בכתה, מצד שני בעלה, תלמיד חכם, גדול ישראל. הולך לצמוח להיות גדול ישראל. זה היה לפני שהוא כתב את החידושים שלו. לפני שהוא כתב את הספרים שלו. כשהוא כתב את הספרים שלו, כבר ברוך השם התחילו לקנות ממנו ספרים, אז הפרנסה שלו הייתה מצויה. אבל לפני כן היה לו רק את הפרנסה של המכולת. מוריי ורבותיי, אותו חתן ראה את זה. אותו חתן. מוריי ורבותיי, צעק החפץ חיים,
באמצע ארוחת צהריים. אכל, סבא, בירך את הילדים, אתה אומר להם, תהיו בשמחה. קודם כל תהיו בשמחה. צעק חפץ חיים, שטן, שטן! הוא ידע מה המהות של השטן, מה היצר הרע עושה. תדע לך היצר הרע, אם אתה חושב שאני אפסיק ללמוד תורה, אם אתה חושב שאני אפסיק ללמוד תורה, ואתה תפיל לי את האישיות שלי, ואת עבודת השם שלי, ואת החיים שלי, בשביל פת לחם, בשביל תקופה קצת לא כל כך טובה, אז תדע לך שאתה טועה טעות חמורה. למה עכשיו אני אתחזק עוד יותר, ועכשיו אני אלמד תורה עוד יותר, ועכשיו אני אתחיל לכתוב את החידושים שלי. וגם אתחיל לכתוב את המשנה. איי, מורה ורבותיי. כמובן, ברוך השם, יודעים איזה חפץ חיים. זכה לבנות את ישיבת רדין. ברוך השם לא היה חסר לו בכלל כסף. לא ולא לדורות שלו, תאמינו לי. אבל מה? תקופה של התחזקות. תקופה, הערת פנים. תהיו בשמחה. ילדיי, תהיו בשמחה. אשתי, אין בחיות. יש שמחה, יש הערת פנים. אל תדאגי לכם, לא יחצר לך. שנאמר, ולא הייתי צדיק, נעזב וזרו ויבקש לחם. כל היום בחולנו מלא, וזרו לברכה. מה שאכלנו יהיה לטובה, מה שתינו יהיה לרפואה, מה שהולתרנו יהיה לברכה. יהיה רצון בעזרת השם. מלפני בורא כל העולמים, אדון כל האדונים, בורא כל הנשמות. בזמנת שנהיה הערה בכל העולמות בעזרת השם. אין רצון שנזכה בעזרת השם יתברך ותמיד נהיה בשמחה. עם הערת פנים לחברנו, והמלכת את חברך עליך, לדעת שכל העניין הקדוש והטהור מי שברך על אבותינו הקדושים והטובים אברהם, יצחק ויעקב, בעזרת השם שהשיעור בעזרת השם יהיה גם לרפואתו שהיהודי היקר והצדיק רבי שאול בר סעדה למשפחת וזנה, לזכות אבותיו הקדושים רבי אברהם וזנה הקדוש, יעמדו לו לחיים טובים ולשלום. רבן כן ירצון בעזרת השם. רבי חנניה בן הקשר מי שברך על אבותינו קדושים טוב רבי יעקב, ברך את ידידנו היקר יורם וגם את אביו פנחס בן רוחמה, רפואה שלמה וחיים טובים. ראש בן מסעודה, חיים טובים ומבורכים. יעקב בן ידידיה בן ידידיה בנפרד. בעזרת השם יתברך ואת אמו של ידידנו היקר החייל בת תמו. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יחיה אותה ויאריך לימיה ושנותיה בעבור שבנה היקר שמעון הצדיק בראש ואור וחיוב גן עדן השייחים שהוא משמח אותם קהל כזה חיים טוב שלו, בחיל אותו, אמן. אמן.